לנו נעמי, זאת אומרת, יש לנו נעמי, זאת אומרת, נחמה, ואלנה, וזהו? ורה. ווורה. שלושה, חסר רק דניאל, כי שלמה לא יכול. אז אפרים, תודה רבה, ואנחנו מתחילים. היום זוהי הפגישה האינטראקטיבית שלנו, מספר 198. בשבוע הבא, בסוף השבוע הבא, אנחנו נגיע לפגישה מספר 200, וזה לא מעט. אנחנו כבר בשנה השלישית של פגישות אינטראקטיביות כאלה, במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, בצורה אינטראקטיבית, כאשר אנחנו מצד אחד קוראים טקסטים בספרות יידיש, מצד שני מתרגמים ומסבירים את המילים, ומצד שלישי דנים ומשוחחים בינינו על משמעות הטקסט הספרותי. דניאל היום, סליחה? גם דניאל התחבר. יופי, דניאל. שלום, דניאל. שלום. יופי. אני לאלה שלא יודעים, אני מודיע שאפרים עוזר לנו היום לפתוח את הפגישה, מכיוון ששלמה הודיע לי לפני רבע שעה שהוא הרגיש מאוד מטושטש, והוא אושפז בבית חולים שבי ציון בחיפה. ולכן הוא אפילו לא יכול היה לזכור שהוא צריך היום לפתוח. אבל טלפנתי אליו ברגע שהוא אמר לי שהוא לא יכול, ביקשנו מאפרים, ואפרים הכניס את כולנו, והוא יסגור את ההקלטה ב7:30. ובכן, אני חוזר, היום זוהי הפגישה שלנו של קבוצת הלימוד, בזום, פגישה אינטראקטיבית מספר 198. ואני מזכיר לכם שאנחנו באמצע קריאת השליש האחרון של הסיפור של חיים גראדה, זיידה סונניקלח. מה שנכון, אנחנו את הסיפור הזה קוראים כבר כמה חודשים. ואז נשאלת השאלה, למה זה לוקח כל כך הרבה זמן לקרוא סיפור של כ-40 וכמה עמודים? והתשובה היא פשוטה. כל פעם שאנחנו קוראים בטקסט, אנחנו לא ממהרים, אנחנו קוראים 10 שורות, 12 שורות, מתרגמים את הטקסט גם לאנגלית וגם לעברית, כי נודע לי שיש לנו קהל גדול בחוץ לארץ שמבין יותר אנגלית מאשר עברית, וזה הגדיל מאוד את השומעים והנכנסים באקדמיה אדו וביוטיוב לשיעורים המוקלטים שלנו. חוץ מזה, אנחנו גם בנוסף לקריאה בסיפור של חיים גראדה, זיידה סונניקלח, אני יותר נכון, מקשר את השם של הסיפור זיידה סונניקלח עם האקטואליות של הסיפור של גראדה, והסיפור הזה של גראדה הוא מאוד אקטואלי, אף על פי שהוא מתאר את וילנה בין שתי מלחמות העולם, והיחסים בין סבים ונכדים בין שתי מלחמות העולם,
אחרי שאנחנו קראנו 2/3 של הסיפור, אני טוען שהסיפור מאוד אקטואלי ורלוונטי לימינו, בקשר לכל מה שנוגע ליחסים בין סבים ונכדים בימינו. ועל רקע זה אני דיברתי על למה זה אקטואלי בימינו, והיו לנו שיחות בעניין הזה. מתוך השיחות על האקטואליות של היחס בין סבים לנכדים בימינו, אני הגעתי למסקנה וחזרתי על זה כמה פעמים, שהסיפור של חיים גראדה הוא סיפור קלאסי, שיש לו תוקף גם בימינו, והתוקף הוא בזה שאם אני צריך לסכם במשפט אחד על מה גראדה כותב בסיפור, אני קראתי לנושא The Slippery Slope, המדרון החלקלק. הסיפור של גראדה זיידה סונניקלח, אני טוען, מתאר ניתוק בין הזהות היהודית של הסבים לבין הזהות של הנכדים, דרך הזהות המתנתקת של הבנים של הסבים, ומדור לדור מתאר גראדה, מה שאני הייתי קורא באנגלית, the loss of Jewish identity, כמה שהזהות היהודית הולכת ונגרעת ונאבדת ונשחקת. והנושא הזה מאוד אקטואלי בימינו, עד כדי כך שאני התחלתי בפגישות האחרונות להגיד שאני רוצה לדבר לאור הסיפור של גראדה על החובה שיש לדעתי לסבים בימינו, החובה שיש להם לתרום משהו לזהות היהודית של הנכדים. והתחלתי להסביר לכם שאני כסבא צעיר, שיש לו נכדה רק בת שנה, מרגיש חובה לתכנן תוכנית ב3 שלבים, כיצד לתרום אני כסבא לזהות היהודית של נכדתי כבר מעכשיו, מהרגע שלפני 3 שבועות מלאה לה שנה. איך עושים את זה? על זה התחלתי לדבר בפגישות האחרונות. ואני ברשותכם, אני אנסה בקיצור לתאר את התוכנית שלי ב3 שלבים, החל מהשנה השנייה, זאת אומרת אחרי שנכדתי היא כבר בת שנה, איזה תוכנית אני מציע לא רק בשביל נכדתי, אלא אני חושב what we call a toddler, תינוק בן שנה, לדעתי יכול כבר להתחיל ללמוד דברים שיחזקו את הזהות היהודית שלו לאט לאט, עד שהוא יהיה בן 3 ו4,
ואתם שואלים בטח, איך אתה חושב שעושים דבר כזה? הרי יש אנשים שמתנגדים שתינוק בן שנה מסוגל או צריך להכניס אותו לעניינים של זהות יהודית. הנה שלמה, שכיום לא איתנו, אמר לנו בשתי הפעמים הקודמות, שהוא, כאשר הוא יצא לפנסיה כעורך ראשי בבנק ישראל, התחיל לחשוב על תוכנית כיצד ללמד ילדים לקרוא ולכתוב. והוא הסביר לנו שיטה שלמה באמצעות המחשב, והוא פנה לפרופסורים שעוסקים בחינוך, ומה הם אמרו לו? אדוני, אתה לא יכול להתחיל ללמד לקרוא ולכתוב לפני גיל 6. זאת אומרת, אותם פרופסורים אמרו שהתוכנית שלי להתחיל ללמד תינוק בן שנה דברים שקשורים לזהות יהודית, זה פנטזיה ודבר לא ריאלי. ואז שלמה זנח את התוכנית שלו, ואני גם אמרתי לו, תינוק בן שנה לא משתמש במחשב, ולכן התוכנית שלך באמת מתאימה לגיל 6, אבל אני מדבר על אפשרות ממשית איך ללמד תינוקות מגיל שנה והלאה. ואת זה אני עוד מעט אסביר. אבל לפני שאני אסביר, ולפני שאנחנו מגיעים לסיפור של גראדה, כי אתם בטח זוכרים שאחת הבעיות שגראדה מתאר בזיידס וניניקלח, זה כאשר הסבים, הזקנונים בבית המדרש, ראו את הנכדים שלהם באים לבית המדרש בחורף. למה הנכדים בני 7 ו8, לפי הסיפור, הגיעו לבית המדרש בחורף? מכיוון, מספר גראדה, שבבית המדרש היה תנור שחימם את המקום, ובחורף היה קר בחוץ, והנכדים לא באו לבית המדרש כדי ללמוד. זה גראדה לא אומר, הוא רק אומר, מכיוון שהיו תנורים שחיממו את האנשים, אז הנכדים באו להתחמם. מכיוון שהנכדים בין 7 ו8 באו להתחמם בחורף, הזקנונים נזכרו. עד אז הם לא ניסו ללמד אותם שום דבר. ככה לפחות בסיפור של חיים גראדה, זיידס וניניקלח, הזקנונים מנסים לקרב את הנכדים בבית המדרש לזהות היהודית שלהם, וברגע שהנכדים האלה באים להתחמם, הזקנים בגראדה מספרים שהנכדים האלה, תשימו לב, בני 7 ו8, לא יודעים לקרוא בסידור, לא יודעים להתפלל. זאת אומרת, גראדה מספר לנו לקוראים שבווילנה בין שתי מלחמות העולם היו כבר ילדים
נכדים של סבים שלא ידעו לקרוא עברית ולא ידעו לקרוא בסידור. וכל כך למה? אנחנו כשנמשיך לקרוא נראה שהבנים של הזקנים, ההורים של הנכדים האלה, יש להם חלק ואולי אפילו אשמה בזה שהילדים האלה לא ידעו לקרוא עברית. וכל כך למה? כי גרדה מספר לנו דרך אגב בסיפור שקראנו, בחלק שקראנו, שהנכדים האלה, הבנים של הסבים, שלחו אותם ללמוד איפה? בבתי ספר חילוניים, ששם למדו אותם יידיש, אבל לא לימדו אותם לקרוא בסידור. בתי ספר חילוניים ביידיש שהיו בווילנה, שהלכו וטיילו אותם בטבע, וסיפרו להם על שמות הצמחים בטבע, ושרו איתם שירים ביידיש, אבל בתי הספר החילוניים האלה, היהודיים, היו חילוניים בזה שחינוך מסורתי, קריאה בסידור, לדעת לקרוא בעברית, לא היה חלק של התוכנית. וגרדה רומז לנו בסיפור זיידה סונניקלה, שכבר בווילנה, בין שתי מלחמות העולם, היה סליפרי סלופ, מדרון חלקלק, גם בחינוך היהודי, שהתפצל לשיטות שונות, שלא שמרו על ה-common denominator, על המכנה המשותף בכל תרבות היהודית של דורות, שבלי לקרוא עברית אין טעם לשום חינוך. שהרי אפילו ביידיש יש אחוזים גדולים של מילים עבריות, ואם אתה לא מלמד ילד אפילו בבית ספר חילוני לדעת לקרוא מילים עבריות ולהבין אותן, אם אתה לא מלמד ילד בבית ספר חילוני מה זאת תפילה, שזה המרכז של הזהות היהודית, סידור התפילה, מעמד האדם היהודי מול אלוהים, מול בוראו, אתה בעצם גודע, קוטע את הענף ואת העץ שעליו יושבת הזהות היהודית. גרדה כבר רומז בסיפור זיידה סונניקלה על השבר, על המשבר, על הניתוק, לא רק בין סבים לנכדים, אלא גם על הניתוק במערכת החינוך היהודית בווילנה, שלא שמרה על common denominator, על מכנה משותף בחינוך היהודי שהוא משותף לכל הזרמים. אתה לא יכול לחנך ילד בזרם אחד, תוך כדי שאתה מוחק ממנו את היסודות של אחד הזרמים האחרים, שהם לא פחות חשובים. כן, מישהו רוצה להגיד משהו, לשאול או קומנטר? יש לי שאלה. כן, דניאל. באותם בתי ספר, נגיד ככה, אם למדו היסטוריה, איזה היסטוריה למדו? אתה שואל אותי שאלה חשובה,
אבל אני מודה שאינני מומחה לחינוך היהודי בווילנה. אני מניח, אני אענה לך תשובה על פי מה שאני מנחש, על פי הסוג של בתי הספר השונים בווילנה. אני מניח שבבית ספר חילוני בווילנה, שלימדו שם יידיש, כן? ולא לימדו לקרוא בעברית, אני מניח שהתפיסה, השקפת העולם של אותה מערכת חינוך לא התייחסה בכלל לחומש, לא התייחסה לתנ"ך, והתייחסה כמו שמתאים לבתי ספר בונדיסטיים, כן? הרי בווילנה היו בתי ספר ביידיש מהזרם הבונדיסטי. הזרם הבונדיסטי הוא היה כזה שהוא מחק כל התייחסות לשפה העברית. ואני אתן לכם דוגמה קונקרטית. כאשר באוניברסיטה העברית באו אליי ללמוד יידיש, לחוג ליידיש, באה תלמידה שלמדה בבתי ספר של הבונד בניו יורק. זה מדהים מה שקרה. התלמידה הזאת, ברגע שקראנו טקסט ביידיש, מספרות יידיש, כל פעם שהייתה מילה עברית, היא לא הבינה ולא ידעה לקרוא אותה. למה? מכיוון שבבתי הספר בבונד, גם בווילנה וגם בניו יורק, כן? הם לא לימדו אותם שהמילים העבריות ביידיש באות מהחומש ומהתנ"ך, ויש להם רקע בשפה העברית, ולא לימדו אותם, היא לא הבינה מה פירוש המילים העבריות. אני הייתי נדהם לראות תלמידה של בית ספר של הבונד בניו יורק, שלא מסוגלת להבין מילים עבריות. דניאל, עניתי קצת? כן, רק שאני אגיד ככה, במקומות שיהודים היו בבתי ספר של הגויים, אני למשל למדתי היסטוריה צרפתית, בלי קשר, עכשיו אני שואל, האלה שלא למדו תנ"ך ודברים כאלה, בכלל, לפי מה שאני מבין, בכלל לא למדו היסטוריה, בכלל, זו השאלה שלי. אני אומר, הם כן למדו היסטוריה, אבל על פי השקפה של הבונד, זאת אומרת, שום דבר בהיסטוריה היהודית שקשורה לחומש ולתנ"ך. הרי מה זה היסטוריה? אמרנו את זה בפגישה הקודמת ברמז, כן? היסטוריה זה אני אומר על פי ההיסטוריון הגדול האנגלי טוינבי. ברגע שאתה מספר על מה שקרה במאות שאתה לא חיית ולא היית שם, היסטוריה זה סיפור. גם כאשר עמים מספרים איך ההיסטוריה התחילה בתרבות שלהם, אני קורא לזה מיתוס. מיתוס ביוונית זה סיפור. יותר מבוסס, פחות מבוסס, כל זרם אידיאולוגי, כן? או כל עם שיש לו תרבות,
יש לו סיפור כיצד התחילה התרבות שלו. אף עם לא יודע באמת איך הדברים התחילו באותה התרבות. כל עם יש לו המיתוס, הסיפור משלו. ולכן, מה שאתה למדת בצרפת, ומה שהבודהיסטים לימדו בניו יורק או בווילנה, הם בנו את הסיפור על פי התפיסת העולם שלהם. ברגע שהעם היהודי ביסס ובנה את הזהות היהודית שלו, על כך שבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ברגע שהעם היהודי בנה את הסיפור על ראשיתו, כמבוסס על בריאת העולם, על ידי אנטיטי, על ידי דבר שהעם היהודי קרא לו אלוהים, כל תפיסה אחרת שאידיאולוגיות יהודיות בונים ומתעלמים מהחומש ומתעלמים מהתנ"ך, הרי שאותן אידיאולוגיות פוסלות את הזהות היהודית בבסיס שלה. ואכן הבונדיסטים היו אנטי ציונים. בשבילם לא רק אלוהים במיתולוגיה היהודית לא ברא את העולם, אלא לארץ ישראל אין שום משמעות בשביל הזהות היהודית. אתם שמים לב שיש פה עיוות, איך אומרים עיוות באנגלית? crippling of the basis of Jewish identity, and if you don't take into account that the Jewish mythology says that a Jewish person is connected with the creation of the world by somewhat which is called God. If you don't start the building of your Jewish identity from that, you are not a Jew. You can refer yourself to that and comment it and explain it in different ways. And this is the long chain of being Jewish, because during generations, there were the chain, השרשרת של הפירושים של החומש. During centuries, we explain again and again what means בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ. The explanations are legitimate during generations, but to explain those first versicles in the Chumash means to keep them into your mind and try to understand them. But not to try to explain them means to erase them, and that is to erase the basis of our Jewish identity and Jewish education. יש עוד מישהו שרוצה להגיד על הדברים האלה? כן, es ist Nachama. Ihr kennt Eugene Ornstein von Montreal? Ja, ich kenne Professor Ornstein, ja. Ist a Bundist, redt Jiddisch, ist a Professor, kennt Hebräisch, nicht die alle Bundisten
nicht genutzt oder geschrieben oder gerät, Jiddisch und Hebräisch. Aber in die Texten, wenn sie haben Moschel geredet, das Wort auf Hebräisch, wie sagt man Lesung? Geula? Geula, okay. Okay, so das ist ein Example, als das hebräische Wort Geula, sie haben geschrieben oder genutzt der Lesung und sie haben geschrieben, wie soll die äußere auf Hebräisch mit die lateinische Oisias, als die alle hebräische Wörter, sie haben gewiesen, wie zu reden auf Lehnen auf der Kohl. Nicht die alle Bundi, weil Peretz hat geschrieben, als Sach mit hebräischen Wörtern und für sie, Peretz ist gewesen Held. So ich will verstehen, als wir können nicht sagen, als das ist Schachor und Lavan. Es ist echt große, wie sagt man, gray areas. Grey color, okay. Ja, weil wenn ich habe gehört, die Bundisten, sie kennen die wie sagt man, Literatur ausgezeichnet, Peretz und Shalom Aleichem, sie haben nicht gewähnt zu viel, Peretz ist gewähnt für sie erhält, nicht Shalom Aleichem. Okay, try to resume in English your argument. I'm saying that the Bundists, they were very, they followed Peretz's writing, and for them, Peretz, Yud Lamed Peretz, spoke to them. And Peretz wrote in Yiddish, with his Yiddish was beautiful in the writing, his stories with Hebrew. So what is your argument? So my argument is maybe the kommunistische Yiddishists haben maybe the communist Jews who wrote in Yiddish, spoke Yiddish, maybe they erased the Hebrew completely. I'm talking about those in America, Lamoshel. Okay. Like okay. Du redest wegen New York, yeah? nicht nur in New York, nur Bundisen בכלל והאידיאולוגיה עושות זכון גאוים in 1897. Bundism, das ist nicht kein neue Sache. Das ist noch von 19. Jahrhundert. Okay, I will answer your argumentation, okay? No, I'm not arguing. I'm just saying what I understand, what I experienced, what I saw. I will react to what you said, okay? Okay. Okay. You said that Peretz was a hero of the Bundists. That's true. But that means also that the Bundists, they בחרו, לבחור. They chose. They chose those stories, in Peretz's stories, which suit their way of looking at Jewish culture. Peretz has stories which are connected with the religious feeling of the Jewish people, and I am sure that you will not find Bundists who wrote about those stories. What I'm trying to say is that the Bundists are, or Bundism is a selective ideology which chooses only what suits to their, we would say in Polish, światopogląd,
in Polish Światopogląd, their way of looking at life. And their way of looking at life says, Eretz Israel, out. Hebrew language, the Chumash, out. The Jewish identity based on the mythology of the Jewish people in the Bible, out. So I cannot build a Jewish identity on the basis of erasing those elements which without them, there is no Jewish people. It remains only a sect of people who live in every part of the world, who speak Yiddish, perhaps using Hebrew words, as you say, in a transcription, in order to know how to spell them. But you must also understand that from the historical point of view, Nechama, also the Bundists didn't have any other solution than to come to live to Israel after the Holocaust. And we have Kalisher 48 in Tel Aviv, we had. It doesn't exist anymore. But until a couple of years, there was a center of Bundism in Kalisher 48 of Bundists who felt that they have to come to live in Israel. And they had, I don't know if it exists until today, they had a Makela chorus, but this is not a basis I can build on it the Jewish identity of my grandchild. I cannot say to my grandchild, go away from Israel, live in every part of the world, don't read Hebrew, don't learn the Tanakh, don't learn the Chumash. This is not relevant for your Jewish identity. This is an absurd. Entschuldigt mir, Hannah Rosenfarb, sie ist gewesen ein Hesse-Bundist und sie hat geschrieben Jiddisch mit hebräischen Wörtern. Sie hat nicht ausgemerkt, die... Schreiben Jiddisch mit hebräischen Wörtern heißt noch nicht sein ein Bundist. Es ist eine Verein intelligente Bundisten, was verstehen, als die hebräische Sprache ist ein Teil von der jiddischen Sprache. Aber sie hat nicht gelebt in Israel und sie hat erzeugen, ihre Tochter, was sie ist der Professor von englischer Literatur. Ich habe nicht gesagt, als ein Bundist kann nicht sein ein säkulärer Jid. Aber ich sage ja, als ein Bundist, was erzieht seine Kinder und Enkelach, the slippery slope, der Midron Chalaklat, Leut mein Eisen, statistisch wird es endigen in gar nicht. Weil euch ihr beut the Jewish identity, euch Elementen, wo seine nicht die wichtigste und die erste Elementen, auf welche Jiddischkeit ist gebeut,
Seid ihr sicher, Leut meine Meinung, auf מדרון חלקלק, auf ein slippery slope. Das ist mein ארגומנט. כן, עוד מישהו רוצה להגיד משהו על מה שאמרנו? ורה, כן. יש לי שאלה לגבי מעמד האקונומי של אנשים שהלכו לבודהיסטים וזה, כי לדעתי מה שאני רואה, ואפילו מסיפור של חיים גרדה, התופעה הזאת היא אופיינית, יותר אופיינית לאנשים עניים. רגע, איזה תופעה אופיינית? איזה תופעה? התופעה שהם הולכים פשוט... המדרון החלקלק. כן. אוקיי. לא, לקומוניזם אולי את מתכוונת. לקומוניסטים הם הלכו, כן. כי אנשים ממשפחות עם מעמד אקונומי יותר גבוה, הם בכל זאת נתנו לדעתי לילדים שלהם חינוך גם כזה, גם חילוני וגם... אני רוצה, מה זה גם כזה? מה זה גם כזה? איזה חינוך נתנו? גם חילוני וגם דתי. אוקיי, אני רוצה לענות לך, ורה. אני רוצה לענות למה שאת אומרת. את אומרת שהמדרון החלקלק, הסליפרי סלופ, אופייני יותר למעמד של יהודים עניים. ולעניין להוסיף, זה אולי אופייני יותר לאלה שהגיעו לקומוניזם. אני רוצה להגיד לך שלדעתי זה בכלל לא נכון. ואני אתן לך כמה דוגמאות למה זה לא נכון. האח של אוריאל ויינרייך, אוריאל ויינרייך, הלינגוויסט, החוקר הגדול של שפת יידיש, הבן של מקס ויינרייך, ההיסטוריון של שפת יידיש, הבונדיסט, האח של אוריאל ויינרייך, האח של אוריאל ויינרייך, עוד בן של מקס ויינרייך, הפך לכומר בודהיסטי. זה כולנו יודעים. היה לכומר בודהיסטי. עוד דוגמה. במשפחה שלי, יותר נכון, במשפחה של הדודה שלי, שהתחתנה עם אח של אמא שלי, משפחת וינוגרד בבואנוס איירס, שכולם היו עשירים מופלגים, יבואנים של מכוניות קרייסלר וכל מיני פירמות לארגנטינה, בעלי מוסכים למכוניות, אנשים כלכלנים מרצים באוניברסיטה בבואנוס איירס. רובם היו קומוניסטים סלוניים, ישבו בשיחות משפחתיות ואמרו כמה שצריך להיות קומוניסט. אני לא חושב שזה קשור. אני חושב שהמדרון החלקלק לא קשור למעמד כלכלי, אלא קשור
למבנה הזהות היהודית. מה עושה אדם שנולד כיהודי? מה עושה אותי מודע, conscious, למה הוא יהודי? אלה שהידרדרו לקומוניזם, הם לא הרגישו שהזהות היהודית של דורות היא זאת שתעזור בסוף לבנות חברה טובה יותר. כי הזהות היהודית שלהם, האידיאלים האוניברסליים שלהם כיהודים מסורתיים, כיהודים שורשיים, לא הספיקו להם ולא הבינו אותם כאידיאלים שיכולים להביא לחברה אנושית טובה יותר. ולכן, בגלל שיסודות הזהות היהודית שלהם לא היו חזקים מספיק, הם חשבו שאם הם ישנו את המבנה הכלכלי של החברה, זה יעזור. אבל לא המבנה של החברה הכלכלית, הסוציולוגית, לדעתי יגבה. מה שקובע זה ה-consciousness של כל אדם ואדם. למה הוא, מהי הזהות שלו? והזהות היהודית היא גם זהות אוניברסלית. קודם אתה יהודי, אחר כך אתה תביא גאולה לעולם. ויוד למד פרץ נחמה כתב על זה. במאמר שלו בשנות ה-90, ב-1991, אמר בשם בילדונג, הוא מדבר בדיוק על זה. הוא אומר, אם אני עושה פרפרזה קצרה, קודם תהיו יהודים, אחר כך תיתנו לעמים אחרים להיות מה שהם חושבים שזה חשוב שיהיו, ורק אז תבוא הגאולה לאנושות. גראדה לא היה בונדיסט, גראדה טען שרק כאשר כל עם, כל תרבות תתנהג על פי מה שחשוב לה כתרבות מיוחדת שלה, אז החלק האוניברסלי שקיים בזהות של כל עם, הוא יאפשר אנושות טובה יותר. זוהי גישה מאוד מעניינת של י' למד פרץ. אנחנו אולי פעם נקרא את המאמר בילדונג, כדי להבין שמה שהבודהיסטים ראו בפרץ הם לא ראו כלום, הם רק ראו מה שכדאי להם, לפי השקפת עולם המקוצצת שלהם. אילו היו קוראים את המאמר בילדונג, איפה שגראדה קורא לנוער היהודי ואומר להם, תפסיקו להילחם בשביל עמים אחרים, תלחמו בשביל הזהות שלכם היהודית, ואז, רק אז, תאפשרו קידום האנושות. כן. הוא אומר שבשביל הבודהיסטים להיות יהודי זה תרבות. מה אתה אומר, דניאל? אני שואל, נגיד, בשביל הבודהיסטים, לפי מה שאני מבין, להיות יהודי זה תרבות. נכון, זה רק תרבות ביידיש, ומוחקים 3,200 שנה של התרבות היהודית, גם אם הם משתמשים במילה כזאת או אחרת בעברית, כי מה לעשות, זה גם חלק של היידיש, אבל בשבילם לא קיימת התרבות העברית.
טוב. האם יש עוד? יש לי שאלה. כן, אלנה. לא זאת ורה. ורה, כן. תגיד לי בבקשה, מי היו הורים של אנשים העשירים האלה, קרובי משפחה שלך? אוקיי. מי הם היו, מאיפה שורשים? אם מפולין, מי הם היו בפולין? כי אני חושבת שילדים שלהם רצו דווקא לצאת מהעוינות של משפחות האלה, ואז הם המשיכו לדברים קפיטליסטיים כאלה, בגלל שהם רצו להיות עשירים, לא כמו הורים שלהם, ככה נכון. נדמה לי. זה נכון, אבל זה אומר שוב שהרצון, המנוע, מה שהניע אותם, המוטיבציה שלהם, לא הייתה של זהות יהודית, אלא הייתה מוטיבציה to escape from poverty, כן? אבל הם לא היו עניים. ברגע שהם היגרו לארגנטינה, מהר מאוד הם נעשו אנשים עשירים, אבל הזהות היהודית שלהם הייתה אפס. היא הייתה רק, הם ידעו יידיש, זה הכל. אני טוען שהמוטיבציה להתנהגות של בני אדם יכולה להיות, כמו שאת אומרת, לברוח מהעוני, או שהיא יכולה להיות לברוח מחוסר זהות תרבותית, לא להיות כמו כולם, אלא להיות כמו שיהודים רוצים להיות לפי התרבות שלהם. אבל בשביל זה צריך חינוך. כן. אני מסכימה עם כל מילה שלך. אוקיי, אוקיי. טוב, רגע, כמה, איפה? אוקיי. עכשיו אני מגיע, לפני שנמשיך לקרוא, אני רוצה לדבר, אם אתם מסכימים, על התוכנית שלי בשלושה שלבים, איך לחנך את הנכדה שלי, אבל לא רק את הנכדה שלי, אלא כל נכדה שהיא כבר בת שנה, כדי לקרב אותה עד שהיא תהיה בת 2, 3 ו4, לקרב אותה בצורה משמעותית וחזקה לתרבות היהודית, לחינוך היהודי, ולהכין אותה, להכין את הטודלרס האלה, how to prepare those little toddlers which are already 1 year old, how to prepare them to be able at the age of 3 or 4 to read and write Hebrew or Yiddish. מוכנים לשמוע? דניאל. דניאל? כן, מה השאלה? שאלתי, האם אתם מוכנים שאני אספר מהי התוכנית שלי בשלושה שלבים? בטח. מעניין מאוד. כן. אלנה, מוכנה? כן, כן, אני גם רוצה לשמוע. אוקיי. ונחמה? כן, וגם אני, כן. אוקיי. ברגע שכולכם אמרתם, כן, שאתם מוכנים, אני אעשה טריק. אני אתגרה בכם. איך אומרים להתגרות באנגלית?
I will challenge you, not very seriously, but in order to begin, since you said, all of you, that you are ready to hear what is my plan in 3 stages, how to teach little children which are already 1 year old, how to teach them the basis of Jewish identity. Already when they are 1 year old, during the time they are 2 years and 3 years old, how to teach them and prepare them in order that when they will be 3 years or 4 years old, they will be able to read and write Hebrew. And since what I am saying is, it seems to be a fantasy, and since I think that it is possible to do that in 3 stages, I want to say, and this is my challenge before I begin, we already spoke a little bit about that in the last meetings. נחמה, את זוכרת משהו? על הסטייג' הראשון, the first stage, I spoke a little bit about that, and I tried to explain why it is possible to a toddler of 1 year old to begin with that. Zoferet? Ein bisschen. Die Kinder haben lieb zu spielen mit Spielereikes und ein Aleph, ein Bett und machen mit die Hand die Figur von die Aleph-Bet und mit Kollieren zu machen Tmuna. A Bild. A Bild, ja. Was heißt machen ein Bild? Ein Kind von 1 Jahr kann nicht zeichnen. He doesn't know how to do it. Als ein Kind darf haben Emetzer, was sie machen das zusammen. Ja, das heißt, ihr sagt, anerkennen ein Bild, kennen sehen ein Bild und sagen, das ist ein Aleph, das ist ein Bet. Das sagt ihr. Und Clay is good. Clay. Welche, Clay. Plastilina? Ja. Okay. Lime, wie sagt man auf Jiddisch? Lime, ja. כן. טוב, ורה, את זוכרת מה אמרנו על זה? ורה? כן. אני לא יודעת, לדעתי זה אפשר דרך אגדות קצרות לעשות, קצרות מאוד. נכון, גם על ידי סיפורים על האותיות, שהאותיות יהיו הגיבורים של הסיפורים. זה את אומרת, ורה? כן. אז לפי מה שאת אומרת, Vera is saying that if Nechama is saying through play, Vera is saying through short stories, we can teach little children of 1 year old if we make stories about the letters. Each letter can be a hero of a story. For instance, we show the little child in a book the letter Aleph, and we say about the letter Aleph
the little child sees the letter Aleph, and we say what Chaim Nachman Bialik said about the letter Aleph. Chaim Nachman Bialik looked at the letter Aleph, and he said, "Das ist a koromisl mit zwei Emmers." I translate. Bialik said, the letter Aleph looks like a person who goes to the river to take water, and he has on his shoulder zwei Emmers. איך אומרים אמר באנגלית? He has two... pails. באיזה אותיות? P-A-I-L-S. Two pails, zwei Emmers. If you look at the letter Aleph, of the printed letter Aleph, Bialik said, this is a person who is carrying two pails on a stick, a koroms. Yeah. And then you can make a little story to the little child, and the same thing you can say about each letter. You can make stories like Vera said. אלנה, מה עוד את היית אומרת שדיברנו על האותיות? Ну, אני מאוד מרוצה מי שאמרה וירה, וישתמש משחקים ותיאורים, כן. כן. אוקיי, אז אני חוזר על השלב הראשון, the first stage of my plan. I said about that already, but I'll repeat it in order to strengthen what I mean. We said that a little child of 1 year old, and you said also, loves to play. And one of the games a little child of 1 year old loves to do, like my granddaughter, as I said, is to put things in boxes and take out things from boxes. So I said that I need to find letters, single letters of the alphabet, of the Hebrew abecedary. Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hey, all the 22 letters, single letters carved in wood or made of plastic or cubes. In the facet of each cube, we can draw a printed letter and put all these letters into a box. Take one out, show the little child and say, this is a lamed, this is a bet, and this game should be repeated during a year. When the toddler became 1 year old, and until he is 2 years old, we play such a game with him, repeating dozens of times. Each time we take out a letter, or each time we put in a box a letter, we say the name of a specific letter we put in. Now, this stage, from my point of view, was never made, this game was never done as far as I know. And because of that,
such a game will be like an experiment. I don't know if after a year of playing such a game, my granddaughter will associate immediately the letter with its name. But it can be. And this is a very interesting experiment, which I am eager to begin with. Now, those days, my granddaughter flight with a passport. She has a passport. She's 1 year old, but my son and her mother made a passport on her name, and they fly all the three to a holiday in Corfu, in the island of Corfu, in Greece. And they will be back at the beginning of September. So until then, there is a week. I will try during this week to find a set of 22 letters, each individual letter as a different letter. And I want to ask your advice. Where can I find 22 letters, single letters, to put them as a game into boxes? נחמה, מה את אומרת? את מכירה א' ב' carved in wood? Where can I find those letters? Ich habe gesehen da in Toronto in a Yiddish Krom, sie bringen Spielereien von the Orthodox businesses to like a puzzle, to like Aleph Beit in a puzzle. Yeah. What do you mean an Aleph Beit in a puzzle? Like the Aleph Beit is put in on a board, a wooden board, like a puzzle. There's an Aleph, you take it out, a Bet, you take it out, and then you put back the Aleph and the Bet. Okay, but my question is, the Aleph is a single three-dimensional letter? Three-dimensional? Of course. אני מדבר עכשיו על אות carved in wood or in plastic. When you can see the whole letter, you can hold it in your hand. I am not speaking about a flat picture of an Aleph. No, but you can take out the piece. You can take out the Aleph. It's like a puzzle. But what will I have in my hand? A picture. No, you have the Aleph in your hand. It's like a piece. A three-dimensional Aleph? It's made of wood. It's painted, it's made of wood, and it comes out, and then you put it back. Nechama, can you tell me how many money to pass to send you? And can you buy for me that? Okay, I will phone today and find out. I don't know if it's going to be exactly what you have in mind. No, Nechama, you must understand. This is an experiment. You don't have that one moment. Okay. I am ready to buy, and when I will have it with me, I will decide if it's good or not. Information. What? You don't have stores in Jerusalem, like I don't want to say frum stores, but what do they do to teach their children, an Aleph, a Beit? Don't they have puzzles? They
they wait, they will be 6 years old to teach them. So what does a 3-year-old play with? Don't they have maybe I said already that I don't know anyone who thought about my system of teaching. There is no thing like that. They don't play with children with the alphabet when they are 2 years old. And what about wooden blocks? Wooden blocks. You can put them back, take them out. The blocks have the alphabet, right? Maybe. Nechama, this is the reason I am asking you if you know such things. I don't know. Okay. I'll phone a few stores and I'll see what they have. I tell you like that. You can phone if you can help. Tell me how much it is, what it is, and first I will send you a check. Only then you will buy it and tell me how much I have to pay for the mailing of the play. I just can't believe that in Israel, lots of tourists come tourists and Israelis who live in Israel, what do their young kids play with? But you don't understand my way of working. If you know something, I want it. If someone other will know, I want it. And I will decide at the end, after gathering the material, what suits. Okay. But don't pay anything. Tell me okay. How it is, then I'll send you a check. Only then you buy it and you tell me how much I have to pay for mailing it. Okay. מי עוד? ורה, את מכירה אפשרות כזאת של א' ב' סינגל א' ב' 3-dimensional? בוודאי שאני לא מכירה, אבל אני חושבת שבמאה שערים אפשר למצוא דברים כאלה. לא. זה אני יכול לבד ללכת. אני שואל מישהו מכם מכיר ממש. במאה שערים אני לא חושב שאפשר למצוא דבר כזה, כי מאה שערים לא מחנך ילדים בני 2-3 בעניינים כאלה. זה לא משנה באיזה גיל. מה את אומרת? לדעתי אפילו בגיל 3 הם ממשיכים כבר. אז אני יודע מה הם עושים. בגיל 3 או 4 הם לוקחים את הילד לחדר, מורחים דבש על אותיות פלט, כן? ואומרים זה א', זה ב', זה לא השיטה שאני חושב עליה. אוקיי, דניאל, מה אתה אומר? לא, אני לא... אוקיי. כל כך בעניין. בסדר. זהו, שאלתי את כולכם. אני רציתי לומר. אלנה, מה את אומרת? אני קודם, שאני שמעתי שאתה רוצה לקנות משחק כזאת, אני שלחתי מכתב. למי? לטוברה, משחק כזאת עם קוביות, עם אותיות, קוביות מעץ, יש בישראל, אפשר להזמין. אני שלחתי כתובת, ואני שלחתי תמונה, וטובה ראה את זה. זה היה, אני חושבת, חודש לפני. את אומרת ששלחת לטובה ידיעה על המקום איפה שאפשר לקנות את הקוביות? כן. אני לא זוכר. לפני חודש עשית את זה? כן, אני יכולה עוד פעם לחפש ולקחת נתונים. אני קיבלתי תשובה מטובה שהיא מאוד מרוצה, שהיא ראה איזה מתאים, אני קיבלתי תשובה. כן? אני אשאל את טובה. טובה עכשיו לא בבית, אני לא זכרתי דבר כזה. אני אשאל אותה. עוד פעם לחפש
אני השתמשתי ערב שלם וחיפשתי ומצאתי. יופי. אז תודה שאת מזכירה לי, אני אשאל את טובה את העניין הזה. אוקיי, רגע. עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה אני עשיתי. אני לא סתם שואל אתכם ולא עושה כלום. אני כן עשיתי, ויש לי כבר משהו. תראו, אתם מכירים משחק שנקרא בארץ שבצנה? נחמה? לא. לא. אלנה? ממילה שבץ? שבצנה זה נקרא. את מכירה? אני לא מכירה, אני יכולה להתנחש שזה קרוסוורד? לא. אז רגע. דניאל, אתה מכיר משחק שנקרא שבצנה? לא. לא. ורה? גם אני לא. גם את לא. אז אני אספר לכם, ויש לי כבר פתרון, יכול להיות שיהיו פתרונות עוד יותר טובים, אבל אני אספר לכם. במידה ויש לכם נכדים, במידה ויש נכדים במשפחה שלכם, אני ממליץ שתקנו משחק שנקרא שבצנה. מה זה המשחק הזה? קופסה של עץ, בתוך הקופסה של עץ יש לפחות 4 חתיכות עץ ארוכות, שעליהן, כן, אפשר לשים קוביות קטנות. כל קובייה זה אות אחת של האלף בית, מפלסטיק. ובמשחק הזה יש לפחות, נדמה לי, מכל אות, יש לפחות 5 קוביות. 5 קוביות של א', 5 קוביות של ב', של כל האותיות. עכשיו, אם יש לנו 22 אותיות, כפול 5, כן? אז זה 5 כפול 20, יותר מ100 חתיכות. לוקחים את החתיכות האלה, את האותיות האלה, ושופכים אותם על השולחן. מסביב לשולחן יושבים 4 players, 4 משחקים. לפני כל פלייר יש חתיכת העץ הארוכה, שבינתיים עליה אין שום דבר. שופכים את כל האותיות עם הפנים כלפי מטה, שאי אפשר לדעת איזה אותיות זה מה. כל שחקן לוקח, נגיד, 7 אותיות, בלי להראות לאחרים איזה אותיות הוא לוקח, הוא שם אותם מולו על חתיכת העץ, כן? והוא יודע, רק הוא יודע איזה אותיות יש לו. עכשיו, בקצרה, המשחק הוא שכל שחקן לפי התור צריך להרכיב מילה.
כל שחקן יש לו 7 אותיות. רומי קוב קוראים את זה היום. איך קוראים לזה? רומי קוב. היום קוראים את זה ככה. תגיד את המילה עוד פעם. רומי קוב. אבל זה אותו דבר, רק ש... איזה אותיות? אני לא רואה את המילה. רוניקום? רוניקום. למה זה נקרא רוניקום? אני מניח שזה מילה אנגלית, אבל ככה, זה המילה, זה השם של... כן, אבל זה לא באותיות עבריות. נכון, אבל אני מניח שזה... לא, אני מדבר עכשיו על השם של המשחק עם אותיות עבריות, נקרא שבצנה. למה שבצנה? צריך לשבץ אותיות למילים. והמשחק נגמר כשעל השולחן לא נשאר שום דבר. מי שגומר ראשון, אחר כך סופרים את הערך של כל אות, יש שם הוראות בדיוק. עכשיו, ברגע, אני מדבר על הפתרון שלי, ברגע שיש לי 120 או יותר אותיות, אני אומר לנכדה שלי בת השנה, בואי נשים את כל האותיות בקופסה. אנחנו שמים בלי להסתכל, שמים בקופסה, ואז ביחד עם אבא או אמא, כי אני הרי לא רואה, אני מוציא אות אחת עם הנכדה. ומסתכלים על האות ומכריזים. אות ד'. יפה. מוציאים עוד אחת. לא את כולם כדי שלא לבלבל את התינוקת. נגיד שמוציאים 3 אותיות. ואחר כך מחזירים אותם לקופסה. ואומרים לנכדה, עכשיו נכניס לקופסה אות למד ומכניסים, אות ד' ומכניסים, אות א' ומכניסים. וילדים כאלה אוהבים בלי סוף לעשות, להכניס ולהוציא, להכניס ולהוציא. ההבדל הוא רק שאנחנו אומרים את השם של האות. האקספרימנט הוא שאחרי חודשים של משחק כזה, כשהתינוקת היא בת שנה ושבוע, שנה וחודש, שנה וחודשיים, אותו משחק. האקספרימנט הוא לראות האם הזיכרון המצוין של טודלר כזה יעזור לו לזכור את 22 האותיות. אם כן, זוהי שיטה גאונית. אם לא, אז עשינו ניסיון. ההרגשה שלי היא שתינוק בן שנה יש לו זיכרון פנטסטי, וברגע שאתה עושה אסוציאציה בין שם של אות עם האימג' שלו בדפוס, יש סיכוי שהיא תזכור. אפשר לשכלל את השיטה ולא להכניס את כל 22 האותיות. אולי, ואני אשאל עוד מעט את הדעה שלכם, צריך עם 10 האותיות הראשונות, מא' עד י', לא להכניס את כולם, רק מא' עד י'. ולראות, יותר קל יהיה לתינוק לזכור 10 אותיות עם השמות, ולכן אולי בחצי השנה הראשון לראות אם הוא זוכר 10 אותיות. אם הוא זוכר לפני חצי שנה, מה טוב, אז אפשר להוסיף עוד 10, מכף עד מה? כן, בעצם מכף
עד תף, עוד 12. נחמה, מה את אומרת על השיטה הזאת? לא הבנתי את הכל, die alle Pitschefkes, aber es ist gut zu weisen Aleph, Bet, Gimel und wenn ihr, ja, aber wenn ihr Bet mit eurer Enekel noch einmal treffen, chazert über und geht noch ein Aleph, Bet, Dalet und Hey und Überchazern. Alle Mol dieselbe Sache. Alle Mol von Aleph bis Jud, 10 Liker und 100er Mol. Und sehen, heute das Semiku gedenkt dem Nomen. Vera, מה את אומרת? אני אומרת שאני ראיתי ניסיון בשיטה קצת אחרת, איפה? מוצלח מאוד. איפה? אצל חברים שלי שנולדו תינוקת כאשר הם היו כבר בגיל 37. אז מה זה 37? התינוקת אצלם הראשונה ויחידה נולדה כאשר חברים שלי היו בגיל 37. כן. הם לימדו אותה מגיל, אני לא יודעת, אולי כבר שנה. בואי נגיד צורה אחרת, זה שילוב של שיטה שלך וגם שיטה אחרת. ללמד לא אותיות, מילות, מילים. בואי נגיד, הם היו שמים חבילה של חלב לפני חבילה של מה? חלב. מה זה קלה? חלב. חלב. חבילה של חלב? כן, על השולחן. מה, קופסה של חלב? כן, קופסה של חלב. ריקה או מלאה עם חלב? לא משנה. ותינוקת יודעת מה זה חלב. כן. היא יושבת בכיסא שלה גבוה, כן, ליד השולחן. הם שמים קופסה של חלב, ואומרים, תסתכלי מה כתוב פה. חלב, זה חלב שאת אוהבת וזה. תסתכלי איזה אותיות יש פה, זה ח', זה למד, זה ב'. ככה עשו יומיומי, והיא כבר בגיל 2 ידעה לקרוא. רגע אחד, את יכולה להגיד בביטחון שבגיל 2 היא יכלה לקרוא כל דבר? מה זה כל דבר? מה היא יכלה לקרוא? היא יכלה לקרוא את המילה חלב. לא רק חלב. היא לא ידעה לקרוא כל טקסט. לא, במשך השנה היא למדה ככה גם אותיות וגם איך לקרוא. אני לא יודעת איך זה הולך עם עברית, כי בואי נגיד אומרים חלב, אבל לא כותבים אחרי ח' א' וזה, אבל ברוסית זה עבד מצוין. כן. טוב, יש לנו עוד 3 דקות, אני לא יכול כרגע ב3 דקות לדבר על ההבדל בין השיטה שאת אומרת לשיטה שלי, ואני לא יכול להיכנס למה השיטה שלי נראית לי יותר פשוטה ופחות מסובכת, אבל מעניין מה שאת מספרת, רק שהשיטה שאת מספרת עליה חסר לי הרבה פרטים כדי לדעת מה בדיוק היא למדה
כן, וזה מדובר ברוסית, וללמד לקרוא בעברית זה שיטה מיוחדת מכיוון שבעברית אין לנו ואוולס, אי, או, זה ניקוד, ויש פה הבדל מאוד חשוב ושונה משפות אחרות. בשפות אחרות הוואוולס יש להם אותיות, בעברית יש ניקוד, ולכן אי אפשר ללמוד משיטה אחת לשיטה אחרת, וזה עניין לדיון יותר ארוך מ3 דקות, וכבר אין לנו אלא רק דקותיים. אבל מעניין מאוד מה שסיפרת, אנחנו לומדים ממה שאת סיפרת, שיש כמה וכמה שיטות, וצריך לעשות אקספרימנטים, מכיוון שלי יש רק נכדה אחת, אני יכול לעשות רק אקספרימנט שאני רוצה לעשות. אם תהיה לי עוד נכד או נכדה, אולי ננסה משהו אחר, אבל אין הרבה סיכוי, ולכן האקספרימנט שלי הוא יהיה כמו שאני מנסה. אבל אמרתי שלאקספרימנט שלי יש שלושה אטפים, 3 דרגות, 3 שלבים, ואנחנו היום בקושי התחלנו לדבר על השלב הראשון. אנחנו צריכים עוד מעט לסיים, אני מקווה שאפרים יבוא עוד דקה כדי לסגור את ההקלטה. האם יש קומנטר עד שאפרים יבוא, או שאלה שלכם? Ich will, after euer seid in Kontakt mit Shlomo, gib ihm ein Gruß und für Shlema von uns. Sonntag will ich reden mit ihm, כדי nicht zu beschweren, und ich will ihm übergeben. Ein Dank, was ihr der Mond. Und kann ich sagen etwas wegen die Bundistin? Yeah. Ich bin gewesen in einer Talmud Torah Talkshow da in Toronto. Ihr seid gewesen oder ihr habt gelernt? Ich bin gewesen ein Student, ein Talmud. Okay. Das ist gewesen eine Talkshow. Und mein Hebräisch ist von der Talkshow. Zu Davenen und ich habe gerät mit Demeter in einer bundesdeutsche Kreis. Es ist gewesen mit Jahren zurück. Das ist gewesen Chava Rosenfarbs als Schwester. Sie ist gewesen eine Lehrerin da in der Bialik Talkshow. Und ihr Jiddisch ist gewesen schön, also schön. Und sie hat gewusst Literatur perfekt. Und ich habe ihr gesagt, dass es gewesen eine Pesach-Dicken Versammlung öfter. Und ich habe ihr gesagt, hat er koscheren Pesach. Also wie man sagt. Sie hat von mir gelacht. Und sie hat gesagt, sie hat das gefeind. Also ich habe gesagt, der koscheren Pesach. Und sie hat das was? Sie hat das Feind gehabt. Sie hat like she flicked me off her shoulder. Like was sie hat nicht zurückgesagt. Hat a gute Pesach, a feiner Pesach. Nun ist versteht ihr, zu was bringt die bundistische Erziehung. Aber sie seien nicht alle azoi. Sie gewähren a heiße Bundist. Efter sie seien sich geändert ein bisschen. Efter. Okay. Efter. Und
Ich glaube nicht, dass sie seinen gegen Israel, öfter sie seinen Israel, nicht gegen und nicht für. Du verstehst, was ich sage? Nicht gegen Israel und nicht für. Ja, aber sei nicht gegen und nicht für heißt not to count Eretz Israel as part of your identity. זה בדיוק מה שאני אומר. כן? Sie haben nicht Holt gehabt die fromme Leid. Das ist, was ich verstehe. Die fromme Leid. בסדר, das ist, was ihr sagt. אז vermischt Menschen mit der Kultur, ständig Menschen seien weniger wie die Kultur. Die Kultur ist eine Sache wichtiger und nicht ständig können Menschen repräsentieren die Kultur. Das ist exakt, was in meiner Sprache geschieht. Wenn man redet wegen Jüdischkeit, attackiert man die Religiöse, aber man bezieht sich nicht zu den Werten, zu der Wichtigkeit von Jüdischkeit. Man springt gleich auf die religiöse Juden. Das ist das größte Problem. Okay. Ephraim ist noch nicht gekommen. Ephraim יש. סליחה? Ephraim פה. שלום אפרים. אפרים? Hat he closed wir kennen nicht den Herren. Gut, hat schon vermacht. Ihr seid also gut, ich danke euch für alles und ich will prüfen, als dem kommenden Montag, weil ihr sehen, wer kann öffnen die Sitzung. Wir haben gerät als Elena ותוסף שרתון, אמס? כן. אלנה, את קיבלת את הלינק כדי לפתוח? לא. שום לינק. לא. יש לך... אין אפשרויות. זה צריך... אין אצלי אפשרויות לפתוח זום. אוקיי. לא בקשר, לא היה בקשר. אוקיי. אז אין אפשרות שתפתחי ביום שני הבא, נכון? אין אפשרות הזאת. צריך לפנות לאפרים, אפרים אפשר אחר טוב, כך. אני אדבר במשך הימים האלה, ונשתדל, אולי שלמה יצא כבר, אני אדבר גם עם שלמה. אבל אפרים יכול ללמוד. אפרים הוא אדם עסוק מאוד, וברגע שאנחנו נפגשים הוא עובד. אז אל תדאגו, אני אשתדל שיפתחו ביום שני, אולי זה יהיה אפילו שלמה. תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה. Good Shabbos, Shabbat Shalom. Good Shabbos, Shabbat Shalom. Okay, bye-bye. תודה רבה. השלם דנק, Good Shabbos. Good Shabbos. Bye-bye. Okay. השעה 7:37. טוב,